כן, אתה מזהה אותם? 50, שביל אחד, יש איזה שלישייה ברגל. אני נראה לי מזהה את החבר'ה שיורים, והם נכנסים לתוך מבנה. מתבצע חילופש בינינו לבין כמה 450, כנראה פצוע אחד שלהם. אחרי לילה ארוך, כוחות המשטרה פשטו על בתים של משפחת הפשע ג'רושי בשכונת ג'ואריש ברמלה. שניים נעצרו ומספר כלי נשק נתפסו. נמצא פה נשק מסוכלץ'. נמצאת אליו גם הרצאית. שעה קלה לפני הפשיטה, בנקודת המשטרה בקצה השכונה. מספר חברים במשפחת הפשע מבצעים ירי חי על השוטרים שבמקום. שוטרים שהיו במקום השיבו אש אל עבר מקומות הירי ונטרלו חשוד שכרגע נמצא במצב אנוש. לאחר מכן, כוחות מיוחדים שהגיעו ביצעו השתלטות במספר יעדים בכפר ג'ואריש, נתפסו מספר פרטי אמל"ח ונעצרו מספר חשודים לחקירה. והאירוע הזה מגיע בתגובה למה שקרה אתמול בכביש 7. בשעות הערב שני חשודים ברכב מפעילים איתן צינור עוצמתי אל עבר רכב אחר. כתוצאה מהפיצוץ נהרג גבר בן 37 ונפצע גבר נוסף. והכל לעיני שני בלשים שהיו במעקב אחר אותו רכב חשוד. כשהגעתי למקום ראיתי רכב אחרי פיצוץ. חלקי ממנו עדיין בערו, הוא היה מרוך. במושב הנהג היה לחות גבר בן 37 עם פציעות קשות מאוד בכל חלקי גופו. מהרגע הזה מתחיל מרדף משטרתי עד צומת חצב, שם לאחר ניסיון עצירה אלים של החשודים, השוטרים פתחו בירי, חיסלו אחד ופצעו את השני ועצרו אותו. יש מישהו באוטו? יש מישהו? הוא לא יכול לצאת? יש מישהו באוטו. אוקיי, תראי, שלחתי לכם את האמבולנס, הוא בדרך אליכם. שני חשודים שהיו ברכב ניסו להימלט, שוטרים ביצעו ירי לעבר החשודים, אחד נוטרל ומותו נקבע. בסמוך, בעוד החשוד השני נפצע ברגלו ופונה לבית החולים. בשל מצבו הרפואי של הפצוע ממשפחת ג'רושי, בית המשפט השלום בראשון לציון החליט להאריך את מעצרו עד למחר, אז יוכל להיחקר. איתו הובאו גם שני העצורים מהפשיטה של המשטרה אתמול, כאשר מעצרו של אחד הוארך, השני שוחרר למעצר בית. מדובר בהתנהלות מאוד נפסדת של משטרת ישראל, כאשר התנהלות חמורה ביותר שבאה לידי ביטוי בכך שבמהלך מעצר משטרת ישראל מובילה להרג מצער מאוד של אדם. מעבר לכך, הלקוח אותו אני מייצגת נמצא בבית החולים לאחר ניתוח כאשר הוא ירוי גם בעקבות ירי שבוצע על ידי משטרת ישראל. והיום פרקליטות תל אביב הגישה כתב אישום נגד הניק שוט שנעצר לפני חודש בקומה ה-30 ברמת גן בחשד לרצח בני שלמה בשנה שעברה. כתב האישום חושף שבני שלמה חוסל בהזמנת משפחת ג'רושי. ובאשקלון נעצר חשוד ברצח של דודו סלם אתמול בשעות אחר הצהריים. רצח רודף רצח, ולאחר חג סוכות מדמם במיוחד, המשטרה פשוט מתקשה לעמוד בקצב.